לא, לא ליפול. לא! הללויה. אוי, הדריסים עושים אור מוזר. למה? היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. אז בסרטון של היום, ראיתם כבר בכותרת ובטאמבנייל. אני אשים אודם. כן, אני אוהבת איפור. בואו נדבר על זה רגע. הגעתם לסרטון שכולו על איפור. כמו שאתם יודעים, אני אוהבת להתאפר. חכו שנייה. קיצר, אני אוהבת לשים אותו, יש לי אותו שנים כבר, בצבע כזה טבעי של אסנס, לא פרסומת חברים, בכל מקרה, אני אוהבת להתאפר כי זה פשוט כיף, זה כמו אמנות כזה, אני אוהבת את עצמי גם בלי איפור, רוב הזמן אני לא מתאפרת, אני מתאפרת רק כשאני מצלמת סרטונים, הולכת לאירוע, ומשעמם לי כמו עכשיו בבידוד, אין לי משהו אחר לעשות. אז ממש עכשיו פסח, ואתם יודעים מה זה אומר, הגיע הרגע שבו אני חייבת לסדר ולנקות את קולקציית האיפור שלי. עשיתי סרטון שאני מסדרת את הארון שלי, נראה מזעזע. עשיתי סרטון שאני מסדרת את החדר שלי, נראה מזעזע. עשיתי ולוג בערוץ ולוגים שלי שאני מסדרת את ארון הנעליים שלי, דרך אגב תרשמו, קישור בתיבת מידע. וגם זה היה נראה מזעזע. אבל אוסף האיפור שלי מחריד. אוקיי, וואו, זהו, אני מראה לכם. אז אני מאחסנת את כל האיפור שלי ממש פה. טאדה! וואי, אי אפשר לראות מרוב שזה מולגן. וזאת מגירת האיפור. וואו, מה זה הסדר המדהים הזה? כמובן שאני צינית. אני נוראית, ייי! אוי, אני לא מאמינה שאני הולכת לסדר את זה עכשיו. ייקח לי כל כך הרבה זמן. אוקיי. אופי, מפה חצובה. שאני מנסה להראות לכם ששמרתי על הסדר של החדר, אבל זה לא באמת נכון. או, עכשיו אני יוטיוברית לתפארת, תראו את התאורה הזאת, וואו. אז אם אתם לא מכירים אותי, היי, אני מיכל, והרבה אומרים שאני קרינג', זה נכון. אם אתם מתחברים לתוכן שלי, אני אשמח שתרשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון. אני אשמח שתיתנו לי לייק, סתם כזה לפרגן. וכמו שאורן גל, אהובתי, תמיד אומרת, זה מאוד חשוב שתגיבו תגובות, כי ככה זה מפיץ את הסרטון לעוד אנשים, וגם כי ככה אני רוצה להכיר אתכם לעומק. אז השאלה שאני אשאל אתכם היום, וואי אני חופרת, האם אתם מתאפרים? יאללה, בוא נתחיל בסרטון. כמו שאתם רואים יש פה גם טיפוח וגם איפור, אז אני אצטרך למיין את זה. יש לי פה סלסלה, פה אני אשים בה את כל הטיפוח. מיכל מצוב שעורכת את זה, שימי פה הילוך מהיר. Seven times woke up again, seeing the light shine through at the other end. לא יכולה, זה כבד! אני רוצה להראות לכם את ההתקדמות שלי. זה מלוכלך וזה פה כל כך הרבה זמן, אני לא מבינה למה לא זרקתי את זה. אמרתי לכם שזה נראה מחריד, כאילו אני לא סתם אומרת. אגב, המטרה שלי זה לא רק לנקות ולסדר את כל האיפור, זה גם להיפטר לפחות מחצי מהאיפור שלי. יכול להיות שאני מגזימה? אני חייבת. הבאתי דלי. And I pray once more to you to get me through this distorted view. נראה לי שזהו. אז פה יש, אימאלה שלא ייפול, את כל הטיפוח, שזה לפנים. אני לא מבינה איך הגעתי למצב כזה בלגניסטי. אז זה כל האיפור שנשאר. אומייגאד, אוי זה כבד. בוא נעשה טאמבנייל. טוב, אני הולכת לבלגן פה בטירוף, רק בשביל תמונה אחת. תראו מה אני עושה בשביל טאמבנייל. אומייגאד, אומייגאד. כמה זבל. And now fly till I reach the mountain top. אגב, אם אתם רוצים לראות סידור של כל מוצרי הטיפוח שלי, אז אני אעלה את זה לערוץ ולוגים שלי. אז זה כל האיפור שאני עכשיו הולכת למיין ולבדוק מה אני משאירה ומה אני מעיפה. לטעמי זה יותר מדי איפור, אני לא באמת צריכה את כל האיפור הזה. יש אנשים שיש להם הרבה יותר איפור ויש אנשים שיש להם קצת יותר. כל אחד והטעם האישי שלו. אני פשוט ברוב הגדול לא משתמשת. זה פשוט מיותר שזה יישב לי סתם ככה בארון. שורה תחתונה, אני רוצה שיהיה לי רק את האיפור שאני באמת משתמשת בו. בקופסה הזאת אני הולכת לשים את כל הדברים שאני לא רוצה לשמור. בואו נתחיל. אין לי
כוח כבר. תראו כמה סוואצ'ים. גיליתי שיש לי כל כך הרבה איפור פג תוקף. למי שלא יודע, גם איפור יכול להתקלקל. אז הגיע הזמן להעיף אותו לכל הרוחות. נקודה חשובה שאני רוצה להגיד, רוב האיפור פה אני לא קניתי, לא בקטע להשוויץ, יותר בקטע של להתוודות. מי שצופה בערוץ ולוגים שלי מודע להכל. אז כמו שאתם יודעים, יחסי ציבור יענו חברות איפור, שולחות כל מיני מוצרי איפור ליוטיוברים, כדי שכאילו יזכרו ויביעו את דעתם. אז הם בעצם שולחים לי את המוצרים, אני מנסה אותם, ואז אני בעצם אומרת אם אהבתי או לא אהבתי, ותכלס אני בכלל לא חייבת לדבר על מוצר. נגיד אופרה שלחו לי את הפלטה שלהם, אז אני יכולה לבחור אם אני רוצה לדבר עליה בערוץ שלי או שלא בא לי, ואני יכולה להגיד על זה משהו טוב, רע, כאילו איך שאני התנסיתי עם הפלטה, ככה אני אגיד. מן הסתם אני אומרת את הדעה האישית והכנה שלי, וכל הפעמים שהם שולחים ליוטיובריות איפור, אז זה לא בתשלום, אלא אם כן זה קמפיין. אז כשאני אומרת ששלחו לי לסקירה, זה אומר שזה לא בתשלום. אז שלא תחשבו שאני משוגעת עד כדי כך שאשכרה קניתי את כל זה. רוב האיפור ששולחים אליי, אני בסופו של דבר מביאה לחברות, לאחיות, כי אני בן אדם אחד, יש לי פנים קטנות בערך, ואני לא באמת צריכה הכל עליי. מן הסתם יש פה גם מוצרים שאני קניתי. אז שורה תחתונה, אני חייבת להגיד שאני מאוד מודה על כל זה. זה באמת לא מובן מאליו. כי כשהתחלתי להיות יוטיוברית, לא ידעתי שישלחו לי דברים אי פעם, אבל אני גם מודעת לזה שלא הכל צריך להישאר אצלי. אז אלו המוצרים שאני לא צריכה יותר. יש פה נגיד מוצרים חדשים ועם עטיפה, שאותם אני אתן למישהו. יש פה מוצרים שסיימתי והם גמורים לגמרי, ואז יש פשוט מוצרים שאו שלא אהבתי, או שאני בקושי משתמשת בהם, או שיש לי יותר מדי מהצבע שלהם, או שהם פשוט לא מתאימים לי והם יתאימו למישהו אחר. יש פה גם מוצרים שהתייבשו לי, או שהם סתם פגי תוקף. חלק מהמוצרים אני אזרוק, חלק מהמוצרים אני אתן לחברים. אגב, מי שלא יודע, זה לא בריא להעביר מוצרי איפור מפנים לפנים, אז מן הסתם שאני לא הולכת להביא הכל. פה שמתי כל מיני מוצרים חדשים שאפילו לא פתחתי. זה בעצם מוצרים שידעתי מראש שאני לא צריכה, אז לא שמתי אותם בקולקציית איפור שלי, כמו היילייטר, מברשת, מסקרה, אודם, ובעצם פה אני שמה את הדברים שאני רוצה להביא לחברים, אבל אני מחכה שהבידוד הזה ייגמר כבר, כדי שאני אוכל להביא להם את זה. סיימתי לסדר סוף סוף, לקח לי יום שלם, חשוך בחוץ, זה סתם התאורה. אני אעשה לכם עכשיו סיור חד, סיור אוסף האיפור שלי. טוב, אז וואו, סתכלו, זה עדיין נשאר, אני לא מצליחה להוריד את זה. טן טדה, או עכשיו זה מסודר, עכשיו אפשר לראות הכל. אז פה יש לי את כל המברשות, וכמו שאתם רואים הן כל כך מלוכלכות, אני חייבת לשטוף אותן. חשוב לשטוף את המברשות, כי זה אוגר מלא חיידקים וזה. אני אשטוף את המברשות בוולוג, בערוץ וולוגים שלי, ומי שמזהה, פה זה המברשות של אשלי ושל תום. פה יש לי עוד מברשות, שזה בעצם של כל מיני חברות. אז פה בעצם יש לי כל מיני ליקוויד ליפסטיקס, וגם פה, מאחור, יש בעצם כל מיני מייקאפים. עם יד אחת. אז כמו שאתם רואים, כל זה עוד דמים, וגם פה דמים, ופה זה פשוט פודרות באבקה. במגירה הזאת יש לנו שפתונים, פה יש לנו כל מיני נצנצים, שאפשר להשתמש לפורים, ופה יש... אמא, הלא, שיהיה נופל, ליקוויד ליפסטיקס וגלוסים, ופה כל מיני אפרונות שפתיים ועיניים וג'ל שחור, והגענו לפה! אז פה יש לי את כל המסקרות שאני משתמשת בהן, ויש פה גם מעגל ריסים וכל מיני ג'לים לגבות. אז פה זה בעצם כל הפלטות שאני משתמשת בהן, יש פה גם צלליות וגם סמקים והיילייטר. פה יש לי בעצם את הספוגיות שלי שאני חייבת לשטוף אותן, קונסילרים,
קרים, פודרה, פריימרים לפנים, ביבי קרים וסיסי קרים. ואחרון חביב, פה יש לי שפתונים, ברונזר וסומק, וגם פה כל מיני כאלה, והיילייטר, וזהו! אני לא מאמינה שסיימנו! אם אתם אוהבים סרטוני סדר ואיפור ולייפסטייל ואופנה ולא יודעת מה, אז בואו לערוץ ולוגים שלי, נראה לי קידמתי אותו יותר מדי בסרטון הזה. השעה עכשיו 9:35, אז כבר מאוחר כמו שהבנתם, ואני חייבת להסיר את האיפור, לא ישנים עם איפור חברים. זה הרגע להיפרד. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו דוב נמלים. אחרי זה כמובן אני גם אשטוף את הפנים בסבון פנים, כי זה גם חשוב. אני מרגישה ממש כמו ביוטי גורו, אני כאילו כזה נותנת לכם טיפים וזה. טוב חברים, אז אני מקווה שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביי אוש!